שלום לכולם וערב טוב. בחרתי בנושא של מנהיגות בגלל לכבודו של הרב ריסקין, שהוא בעיניי אחד המנהיגים הדגולים שאני מכירה, ואני שמחה על כן להשתתף בערב הזה לכבודו. אני חושבת שכולם מכירים את האמרה הזאת, פני משה כפני חמה ופני יהושע כפני לבנה, ואני רציתי שנעשה עליה קצת בירור וננסה להבין. מדובר פה באמירה שבאה להתייחס למצב של החלפת מנהיגות. יש לנו מנהיג אחד ידוע, מכובד, מוכר, אהוב, נערץ, והוא מתחלף בנביא, במנהיג הבא שיבוא אחריו. האמירה, אם כך, של חמה ולבנה, מה היא באה לומר? האם היא באה לומר שהמחליף משקף את פני רבו? האם היא באה לומר שהמחליף שונה מרבו? איך אנחנו צריכים להבין את הקריאה הזאת? ומה שאנחנו ננסה לעשות ב-25 דקות הקרובות, זה לנסות לשמוע קריאות שונות שקוראות את המילים האלה ומבינות אותן בדרכים שונות. בואו נצא לדרך עם הפסוקים שמתארים לנו את הסמכתו של יהושע להיות מחליפו של משה. בספר במדבר, בפרשת פנחס, כתוב לנו שהשם אומר, ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו. והעמדת אותו לפני אלעזר כהן ולפני כל העדה, וציוית אותו לעיניהם ונתת מהודך עליו, למען ישמעו כל עדת בני ישראל. אם כך, משה נדרש לקחת את יהושע, להעמיד אותו לפני הכהן הגדול של התקופה ולפני כל העדה, ולהעניק לו את הסמכות לנגד כולה, עיני כולם. מה שמעיד על כך שהנהגה צריכה להיות פומבית, צריכה להיות הכרזה על המנהיג, לא מספיק לעשות את הדבר הזה בחדרי חדרים. אנחנו אחר כך רואים את זה גם כשממליכים את שלמה המלך, אנחנו רואים שמה הכרזה פומבית. האמת שגם כשממליכים את שאול המלך, יש את השלב שבו הוותיק בא ומכשיר את החדש. אם נשים לב בפסוקים, יש לנו את הציווי ואחר כך יש לנו את הביצוע. ומאוד חשוב בביצוע להיות הסיום שלו, שמעיד על כך שהביצוע היה מדויק. כאשר דיבר השם ביד משה. כלומר, משה עושה פה את הצו של אלוהים, סומך את יהושע לפי הציווי האלוהי. ובכל אופן אנחנו מוצאים פה הבדלים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, וסמכת את ידך עליו, ואנחנו רואים שמשה מבצע, ויסמוך את ידיו עליו. ואנחנו יודעים שחזל קוראים קריאה מדויקת של כל מילה ומילה, ולפיכך כאשר הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לסמוך יד, ומשה סומך ידיים, בוודאי שיש לזה משמעות. הצו השני הוא נאמר, ונתת מהודך. לתת מההוד, מה המשמעות של זה? אנחנו נחפש, אחת הדרכים לחפש את התשובה היא להסתכל למטה במה שמשה עושה, שהרי מקובל עלינו שאם משה עושה כמו שהשם ציווה, נוכל להבין מהמילה ויצווהו שיש לה מקבילה למושג של ונתת מהודך. כלומר, נתינת ההוד, אחד הפירושים שיכול להיות לה, זה עצם העברת הסמכות ויצווהו, מצווה אותו את התפקיד, נותן לו את התפקיד, את המשמעות, את הכוח, והפרשנות עם כך שעולה מהפסוקים, הדבר הראשון אומרת שלתת מההוד פירושו, לצוות פירושו, להפוך אותו למנהיג. על הפסוקים הללו ישנה מדרשי חז"ל רבים מאוד, אבל אני הייתי רוצה לקחת כמה מהם ולבחון אותם ביחד. במדרש רבה אנחנו מוצאים אחד המדרשים באמת שמסתכל בדיוק על הפער בין וסמכת את ידך לבין ויסמוך את ידיו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח לך את יהושע בן נון, ועשה משה בטוב עין, שנאמר טוב עין הוא יברך. ומביא המדרש משל, משל המלך, שאמר לבן ביתו, תן לפלוני שאה של חיטים. המלך אומר לבן ביתו, הנה יש שם מישהו, תן לו שאה, כמות מסוימת של חיטים. הלך, ונתן לו שאתיים, הוא נותן לו פי שתיים ממה שהוא התבקש, אומר, הרי שאה משל מלך, ושאה משלי. המלך אמר לי לתת לך שאה, אבל אני רוצה לתת לך גם משלי.
כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, וסמכת את ידך עליו, יד אחת הוא מעשה, ויסמוך את ידיו עליו. כלומר, המדרש בא ואומר, משה עשה יותר ממה שהוא הצטווה. לא רק כמו שציווה השם, אלא יותר. משה עושה באהבה. הוא סומך לא רק יד אחת, אלא הוא סומך שתי ידיים. אנחנו אומרים היום, הביטוי שלנו לסמוך עליו בשתי ידיים, פירושו לומר לסמוך לגמרי. פה מדובר ממש בתהליך של סמיכה, כמו שאנחנו רואים על קורבן, כמו שאנחנו רואים על במצב של העברה. אנחנו יודעים שכשאנחנו להבדיל בספר ויקרא, כשמדובר על סמיכת קורבנות, כשהאדם סומך את ידיו על הקורבן, הוא בעצם מעביר את הדברים ממנו אל הקורבן, זה חטאים. ולעומת זאת, להבדיל כאן, כשמשה סומך את ידיו, הוא בעצם מסמיך אותו לכהונה, ואת זה אנחנו מכירים אחר כך גם בתקופת חז"ל, המושג הזה לסמוך תלמידי חכמים, עד ימינו משמש, שאומר, אנחנו סומכים עליך את הידיים, ומתוך כך הסמיכה הזאת הופכת אותך להיות בפני עצמך מנהיג. אבל כאן זה לא רק הסמיכה, אלא גם התחושה, התודעה שנותן פה משה, שהוא עושה את זה בשמחה. וזה לא פשוט, משום שאחת השאלות הקשות שאנחנו שואלים זה, איך מנהיג מתייחס לזה שמישהו יחליף אותו? האם מנהיג מסוגל לקבל את זה שמישהו יחליף אותו? איך נראה תהליך ההחלפה? האם אפשר בפשטות לומר, סיימתי ומישהו אחר ממשיך את מפעלי? זאת השאלה הגדולה שעומדת בפני חז"ל כשהם בוחנים את אותה פרשה שעוסקת במעבר ממשה ליהושע. והתשובה כאן היא, משה עושה בעין טובה, לא סתם רק את מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, אלא מעבר לכך. בספרי יש לנו הסבר נוסף למשמעות של הדברים שעושה משה. ואני רוצה להגיד, הספרי הוא מדרש ארץ ישראלי מאוד קדום על ספר במדבר. ושמחת את ידך עליו, אמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תן תורגמן ליהושע, להיות שואל ודורש ומורה הוראות בחייך. כשתיפטר מן העולם לא יהי ישראל אומרים, בחיי רבו לא הורה ועכשיו הוא מורה, מיד מעמידו מן הארץ והושיבו אצלו על הספסל. כאן אנחנו יורדים כבר לרזולוציה יותר עמוקה. ממש הדימוי שחז"ל מביאים פה הוא הדימוי של בית המדרש. בית המדרש שבו יש רב שמדבר, דרך אגב, להורות בפני הרב, אנחנו יודעים שזה דבר לא פשוט, אומר פה הקדוש ברוך הוא למשה, ושמחת ידך עליו, מה פירוש? תן לו סמכות. תן לו את האפשרות להוכיח את עצמו כבר בחיים שלך. תן לאנשים להתרגל לשמוע אותו. תן לאנשים להתרגל לקבל ממנו פקודות, לקבל ממנו הוראות, לשמוע ממנו הלכה, כדי שכשאתה תמות ולא תהיה פה יותר, אי אפשר יהיה שאנשים יגידו, אנחנו בכלל לא יודעים איך הוא נשמע, אף פעם הוא לא הורה לנו תורה. כלומר, יש תקופה של שוליה שכבר מכהנת ליד. כלומר, המנהיג החדש נבחר, המנהיג הקודם עדיין לא עזב את תפקידו, אבל יש זמן שבו הוא מפנה מעט מהמקום שלו כדי לתת לו מקום. והדימוי פה הוא מעמידו מן הארץ והושיבו אצלו על הספסל. אנחנו יודעים על בית המדרש שהתלמידי חכמים ישבו על הרצפה, בחלק לפחות מהמקרים, והרב, המורה הלכה, ישב על ספסל לפניהם. ואם כך, בדימוי הזה מתארים חז"ל את משה לוקח את יהושע ומושיב אותו לידו, ובכך יוצר בעצם איזשהו שוויון ביניהם. ועל אותו שוויון ממשיך המדרש ואומר, ונתת מהודך עליו, ולא כל הדרכה. כלומר, המילה מהודך, מדייקים בו חכמים ואומרים את המילה מה. זה לא ונתת הודך עליו, אלא נתת מהודך עליו. כלומר, חלק מההוד שלך, חלק מהכוח שלך כמנהיג, אתה מעביר אליו הלאה. ואומרים על כך חכמים, ולא כל הדרכה. נמצאנו למדים, פני משה כפני חמה, ופני יהושע כפני לבנה. וזהו האזכור הראשון של הביטוי הזה, במדרש הארץ ישראלי. ואם כך, מתוך הדברים אנחנו יכולים להבין
שהמדרש הארץ ישראלי הזה שמדבר על פני משה כפני חמה ופני יהושע כפני לבנה, מתאר את את המערכת יחסים הזאת בזמן מסוים. שימו לב, באותו זמן שמרגילים את העם להכיר את יהושע ולראות את היכולות שלו. בזמן הזה חלק מהודו של משה מונח על יהושע. ובזמן הזה משה הוא החמה ויהושע הוא הלבנה שנסמכת על אורו עד השלב שבו האור של יהושע יעמוד בפני עצמו. כלומר, ההגדרה כאן בספרי של משה חמה ויהושע לבנה איננה מתארת מצב עתידי מתמשך. היא מתארת את הרגע שבו יהושע הופך להיות המנהיג המיועד, ואת השלב שבו יהושע יתרגל עד הרגע שהוא יחליף את משה. והרגע הזה יגיע במקום אחר. מאוד מעניין להבין את המושג הזה של חז"ל שהשתמשו במושג פני משה כפני חמה, ודיברו על הוד והדר. אני חושבת שהם מתייחסים פה להבנה שמשה היה אדם עם פנים מיוחדות במיוחד. כלומר, אנחנו יודעים על משה שאור פניו קרן. כלומר, כשמדברים פה על הוד והדר, זה לא רק עניין תיאורטי, זה עניין ממשי. משה הוא אדם קורן, ועכשיו חלק מהקרינה, כלומר חלק מהקריזמה, מהאישיות, מההנהגה, עוברת ליהושע, ולאט לאט פניו של משה הקורן הופכות להיות גם פניו של יהושע, שנהיה הולך ודומה לרבו. מתחיל ללמוד הלכה מצד אחד, וללמד ולדרוש, כמו שעשה משה, ומצד שני, מקבל חלק מהיופי והיכולת המיוחדת, מאור הפנים של משה. זאת היא דרך אחת להבין את מושג ההוד. אבל חז"ל פה מציעים, אם אתם רואים, אנחנו חוזרים לאותו מדרש בבראשית, במדבר רבה, במדרש ובמדבר רבה, אחרי שדן בחלק שתיארנו, שמשה נותן לא רק יד, אלא נותן שתי ידיים, יש תוספת. וסמכת את ידך עליו כמדליק נר מנר, ונתת מהודך כמערה מכלי לכלי. חז"ל פה מדייקים מהי המשמעות של העברה. וסמכת את ידך עליו, סמיכת הידיים היא כמדליק מנר לנר. כלומר, לתת את היכולת לפסוק הלכה, לתת את המקום של השותפות במשפט, ביכולת להנהיג את האנשים מבחינת התורה, כמדליק מנר לנר. פירושו של דבר, ההדלקה מנר לנר זה זה נהנה וזה אינו חסר. הנר הראשון שממנו הדליק או נשאר בכל אורו, ממשיך להשפיע בכל אורו, בעוד הנר השני מתחיל לדלוק וגם הוא משפיע בכל אורו, ושני הנרות האלה יכולים לשמש ביחד. זהו השלב הראשון, השלב הראשון שבו משה ויהושע יכולים להיות ביחד, לשמש ביחד. אבל אומרים חכמים, ונתת מהודך, אם אתה שימו לב, זה לתת, אתה נותן מהודך, ופה מתברר ההוד כמנהיגות, כפקודה, כיכולת להיות מי שקובע עבור העם, כי מערה מכלי לכלי. כלומר, שופך מקערה אחת לקערה שנייה. כששופכים מקערה אחת לקערה שנייה, אנחנו כבר לא נמצאים במקום של זה נהנה וזה לא חסר, אלא יש פה העברה. אם כך, יש פה תהליך שבו מתאר המדרש את משה גם חולק עם יהושע בלי לוותר, אבל גם מעביר לו משהו שכשהמים, אותו הוד ימשיך להישפך ליהושע אל הקערה שלו, אל הכלי שלו, הכלי של משה יתרוקן. ויש פה ממש העברה. אם כך, לא רק שמשה נותן ליהושע ושני מכהנים בצוותא, אלא בעצם השלב הבא הוא לא רק זה, אלא גם ונתת מהודך, אתה נותן משלך, אתה נותן את המנהיגות שלך אליו, מערה מכלי לכלי, ובכך הכלי של משה מתרוקן. זוהי התופעה, אם כך שאנחנו אומרים, משמעות של המעבר פה בין משה ליהושע הוא מעבר מתמשך שלאט לאט הולך ומתגבר. בגמרא בחרו חכמים
להציג באופן אחר את את הביטוי הזה, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. הם בחרו, ותשימו לב, זה פריזמה ממש אחרת, הם בחרו להתייחס לפסוקים ונתת מהודך עליו ולא כל הודך, כלומר לעולם לא יהיה ליהושע את כל הודו של משה. זה לא כמו שהספרי התייחס לזה בתור המצב הזמני כל עוד משה חי, אלא הגמרא בבבא בתרא אומרת לעולם ועד משה יהיה יותר גדול מיהושע, ויהושע תמיד יהיה רק האור הנשקף ממשה ולא יהיה מנהיג בפני עצמו. ואם לא, אם זה הדברים האלה לא ברורים, זקנים שבאותו הדור, אלה שראו את יהושע מול משה, אלה שראו את העברה הזאת, אמרו, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, אוי לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. אנחנו רואים את ירידת הדורות מול העיניים שלנו. אנחנו יודעים מישהו תמיד היה המאור הגדול, ואנחנו, יש לנו עכשיו מנהיג של המאור הקטן. זה לא כמו שהיה לנו עד היום. כך שיש פה באמת נקודת מבט אחרת לגמרי על אותו דבר, גם על אותו פסוק, נתתה מהודך, וגם על אותה אמרה, פני משה כפני חמה ופני יהושע כפני לבנה. על שני הדברים האלה חכמים באים, אז החכמים אומרים לנו, הדור התייחס אליהם אחרת. שמה זה לא עניין של להרגיל, אלא לומר, חבל לנו ממה שקרה לנו. ואני רוצה את הדברים הללו לסיים, את החלק שאנחנו מדברים בו על משה ויהושע, להסתכל על באמת הבדל אחד גדול מאוד בין משה ליהושע. שכן, אנחנו יודעים שמשה היה המנהיג יחיד ומיוחד, ולא פשוט בכלל להיות המנהיג הבא אחריו. בואו נסתכל רגע איך הפסוקים מציגים לנו את ההבדלים בין משה ליהושע, דווקא כשאנחנו מתארים את סוף חייהם. סוף חייו של משה נאמר לנו עליו בסוף ספר דברים, וימות שם משה עבד השם. ומשה בן 120 שנה במותו, לא חהתה עינו ולא נס לכו. כלומר, לא אוכל לצאת ולבוא, אומר משה אל העם באותו היום, לא כי אני פיזית לא יכול, אלא כי נמנע ממני. משה עוזב את העם כשהוא נמצא בשיא כוחו. אף אחד לא חושב שמשה צריך לצאת לפנסיה. אף אחד לא חושב שמשה זקן מכדי להנהיג אותם. לא חהתה עינו ולא נס לכו, הוא כמו שהם מכירים אותו מאז 40 שנה. משה עוזב אותם כי הקדוש ברוך הוא ציווה שהוא יעזוב אותם. זה עניין אלוהי, זה עניין עקרוני, זה לא בגלל האנושיות של משה. בהיבטים האנושיים משה יכול היה להמשיך להיות המנהיג שלהם. הוא לא מנהיג שלהם כי הקדוש ברוך הוא לא נתן. ואז על זה כתוב, ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום, ויתמו ימי בכי אבל משה, ויהושע בן נון מלא רוח חוכמה כי שמח משה את ידיו עליו. אתם שמים לב פה בא לידי ביטוי השמיכה, לא ההוד. ההוד כנראה של משה פה עוד לא, הם לא באמת מרגישים את אותו דבר על יהושע, אבל יהושע מלא רוח חוכמה, אנחנו מרגישים שמשהו כבר מפעם בו, כי שמח משה את ידיו עליו וישמעו עליו בני ישראל, ויעשו כאשר ציווה השם את משה. הנהגתו של יהושע כאן היא הנהגה בתוקף ציווי. זה מה שמשה אמר, וזה מה שבני ישראל אומרים בתור הצו. ואם נראה את הפער בין מותו הזה המתואר של משה לבין ימיו האחרונים של יהושע, נראה את ההבדל גם בפן מסוים במנהיגות שלהם. שימו לב, בפרק י"ט ביהושע כתוב לנו משהו מדהים, שאנחנו לא מכירים אותו אצל מנהיגים. כתוב שעם ישראל מסיים בעצם את המלאכה ויחלו לנחול את הארץ לגבולותיה, ויתנו בני ישראל נחלה ליהושע בן נון בתוכם. על פי השם נתנו לו את העיר אשר שאל, את תמנת סרח בהר אפרים, ויבנה את העיר וישב בה. בלשוננו היום היינו אומרים יהושע יוצא לפנסיה. הוא סיים את העבודה, והוא מקבל מתנה, מקום, שבו עכשיו הוא מתחיל להיות כאחד העם, הוא בונה עיר והוא יושב בה, יש לו נחלה, וכאחד האדם
תנסו לדמיין את התחושה הזאת שאנשים יכולים לעבור ליד העיר של יהושע, לפגוש אותו, לדבר איתו, הוא כבר לא המנהיג, הוא פרש מההנהגה שלו. לא זו בלבד, אלא שאנחנו קוראים בפרקים האחרונים של יהושע, והיא מימים רבים אחרי אשר הניח השם לישראל מכל אויביהם מסביב, ויהושע זקן, בא בימים. משה לא קהתה עינו ולא נס לכו, אבל יהושע כמו בני אדם רגילים, כמו מנהיגים רגילים בעולם, מזדקן ויוצא ופורש לביתו, פורש אל העיר שלו. ויש פה משהו מאוד טבעי, המנהיגות של יהושע הולכת ונעלמת בתוקף הגיל שלו, בתוקף סיום התפקיד שלו, בתוקף היחס היפה שעם ישראל נותן לו בתמורה לעבודה שהוא עשה, אבל יהושע עוזב. יהושע עוזב ופורש, זה לא בקטיעה כמו משה, אלא זה בדעיכה כמו בני אדם בעולם. ובכל זאת, כתוב לנו בפסוק האחרון, וימות יהושע בן נון עבד השם, בן 110 שנה, הוא לא בן 120, הוא צעיר יותר. אבל על שניהם, גם על משה וגם על יהושע נאמר עבד השם. כלומר, מבחינת הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו מסתכלים על מנהיגות פלאית מיוחדת, כמו משה איש האלוהים, ומולו יהושע, המנהיג הצבאי, האדם שבאמת הוא המנהיג הטבעי מאוד, והוא מגיב בצורה טבעית, ויש לו חששות ויש לו פחדים, כמו בני אדם, הקדוש ברוך הוא אומר, מבחינת עבודתם שהם עבדו אותי, הדרך שבה שניהם שירתו אותי, דרך אחת, שניהם נחשבים עבד השם. ובכל זאת, בואו נראה עוד הבדל אחד. איך מתחיל הפרק הבא אחרי כל אחד מהם. אחרי מותו של משה כתוב, ויהי אחרי מות משה עבד השם, ויאמר השם אל יהושע בן נון משרת משה לאמור. ההמשכיות פה היא מאוד ברורה. משה היה עבד השם, יהושע היה משרת של משה, ובתוקף כך הקדוש ברוך הוא עכשיו מדבר עם יהושע. ההמשכיות היא בין אלוקים למנהיג. עדיין ההחזקה של העם היא מאוד חזקה. עברו שנות ההתנחלות, שנות ההתיישבות, ואנחנו מגיעים לסמותו של יהושע. ספר שופטים בתחיל במילים, ויהי אחרי מות יהושע, וישאלו בני ישראל בהשם. אין כבר מתווכים, אין כבר את מי שמדבר איתם ישירות, והפסוק הזה הוא פסוק מאוד אופטימי. הוא אומר, יהושע הצליח להנחיל לעם ישראל את הארץ, אבל גם הצליח לתת להם, בשל אישיותו האחרת, המתונה יותר, הצליח לתת להם את ההזדמנות לשאול בהשם מיוזמתם, בעצמם, כאנשים עצמאיים, ולא כאנשים שרק מובלים על ידי מנהיג. אני חושבת שלכן אנחנו יכולים ללמוד יפה משני סוגי המנהיגים, ולהבין את העוצמה שיש במנהיגות גם מהסוג הזה וגם מהסוג הזה. חג שבוע שמח ומתן תורה טוב לכולנו.